let's go walk. Time to ללכת and we'll talk. I love לדבר איתך, walk and talk. I love לדבר איתך, so let's talk. אנחנו הולכות to the גינה park, זה יום שמשי. Sunny day a spark, זה יום שמשי. זה יום שמשי. אנחנו הולכות לגינה ביום שמשי. ללכת לדבר איתך, ילדה שלי. Girl of mine, ילדה שלי, ילדה שלי, ילדה שלי. Come to here, בואי לפה, בואי לפה, בואי לפה. My girl, come here, ילדה שלי, בואי לפה. It's a pretty day, איזה יום יפה, איזה יום יפה, איזה יום יפה. Come, we'll go from here. בואי נצא מפה, בואי נצא מפה, בואי נצא מפה. Pretty day, let's go, ילדה שלי, בואי לפה. איזה יום יפה, איזה יום יפה, בואי נצא מפה. Come play, נשחק, נשחק, נשחק away today. בואי play, and נשחק away the day. Do you wanna play? את רוצה לשחק today? את רוצה לשחק today? You want to swing נדנדה? Can you swinging on a נדנדה? יא מתנדנדת on a נדנדה. מתנדנדת על הנדנדה, מתנדנדת על הנדנדה. בואי נשחק. את רוצה לשחק? רוצה נדנדה? את מתנדנדת על הנדנדה. My girl, come here, ילדה שלי, בואי לפה. It's a pretty day, come, let's go. איזה יום יפה, בואי נצא מפה. ילדה שלי, בואי לפה. איזה יום יפה, בואי נצא מפה. בואי נצא מפה. ילדה שלי, בואי לפה. איזה יום יפה, בואי נצא מפה. Where is the girl שלי? איפה ילדה שלי? Did you hide? There she is. גולשת down the slide, הנה היא. She's גולשת down the slide. down המגלשה, לכי for a ride. גולשת על המגלשה, גולשת על המגלשה. איפה ילדה שלי? הנה היא. ילדה שלי גולשת למטה במגלשה. My ילדה, come to me, it's a fair day, come, let's go, let's go. ילדה שלי, בואי לפה. איזה יום יפה, בואי נצא מפה. אנחנו הולכות לגינה ביום שמשי. ללכת לדבר איתך, ילדה שלי. אנחנו משחקות, גולשות ומתנדנדות. ילדה שלי, בואי לפה. איזה יום יפה, בואי